פסטיבל ההוד הבינלאומי ירושלים 2012 יצא לדרך מחר ויתקיים עד יום שבת בבית שמואל, בית הקונפדרציה וגם בתיאטרון ירושלים. במסגרת הפסטיבל שכבר הפך למסורת והתקיים השנה בפעם ה-13, התקיימו מופעים רבים בשלל סגנונות. בין היתר יופיעו להקת המדרגות שתארך את אהוד בנאי, שלומי שבן, שנן סטריט, ליאור אלמליח ואלברט אמר. אנחנו אומרים ערב טוב לאפי בנייה, מנהל האומנותי של פסטיבל אהוד. שלום אפי. ערב טוב. אז אתה ממקימי העניין הזה, בוא נחזור לרגע 13 שנים אחורה. פסטיבל החל כמחווה צנועה למוזיקה ערבית, קלאסית, אומנותית, ועם השנים, האוד, שהוא בעצם הכלי החשוב ביותר בתרבות הערבית, הוא חוצה גבולות, תרבויות מוזיקליות, הבאנו את ההשפעה בעיקר של המוזיקה הערבית הגדולה על האזור שלנו, עם כיבושי האסלאם, המוזיקה הערבית בעצם התערה בתוך כל ה... תרבויות שהיו, ונוצרה המסורת של מרכז אסיה, הטורקית, הפרסית. מה שהפך אותו גם לבינלאומיים השנים בעצם. כן, כן. למעשה, השנה אנחנו מתרכזים בשני מופעים בינלאומיים מעניינים מאוד. אנחנו מביאים את הרכב טריו קרוקה מקרקוב, שהם אומנים שפועלים כבר 20 שנה בפולין. הם עושים השפעות של מוזיקת קלייזמר ומוזיקת צוענית. עוד בפולין, זה משהו יוצא דופן, לא? הם משתפים פעולה עם נגן עוד ונגן גיטרה פלמנקו, ג'ון אמיר חדד, שהוא בן לאימא מקולומביה ואבא פלסטיני. וואה, זה מה שנקרא קיבוץ גלויות במיטבו. בוא תספר לנו בעצם על הפופולריות של הפסטיבל, כי דיברנו כאן לפני ואמרת לי, אנחנו כמעט סולד אאוט לגמרי. כן, האמת היא שהפסטיבל הזה בשנים האחרונות, מרגע שהוא מתפרסם, יש לו כבר מכירת כרטיסים מוקדמת רחבה מאוד. יש לו קהל גם, קהל קבוע וכל... תאפיין לי אותו, את הקהל הזה. זה קהל שהתחיל כקהל, הקהל הראשוני היה קהל מסורתי, קהל של יהודים ארצות האסלאם שמכירים את התרבות הערבית ואת המוזיקה הערבית. ולאט לאט התווספו קהל דתי וקהל ערבי ישראלי וקהל אנגלוסקסי וצעירים סטודנטים, וכל הגיוון העצום הזה אפשר לראות באולמות של הפסטיבל. טוב, למי שעוד ככה רוצה למצוא איזשהו מופע, המחירים הם גם מתאימים לכולם? איך אתם מתגים את עצמכם מבחינה הזו? כן, אני חושב שאנחנו עושים מאמץ שהמחירים שלנו יהיו יותר עממיים ולא יקרים מאוד. אני יכול לציין שבאמת נותרו מספר מופעים מצומצם, שיש עוד כרטיסים. גם הסיום שהוא מרתק זה מוזיקה ושירה מקריטים. וואה, אז גם היוונים מצטרפים לחגיגה, אתה אומר. גם היוונים, כן, בהחלט. טוב, אז זה קורה עד מוצאי שבת, ויש עוד הזדמנות לרכוש קצת כרטיסים. שיהיה בהצלחה, אפי בנייה, תודה רבה. תודה.